אנחנו רוצים לעבור לעניינים בוערים אחרים. בוערים. בחצר האחורית של הקהילה החרדית בירושלים. אנחנו מדברים על סכסוך נוקב בין חסידי גור לנטורי קרתא. בשאלה, מי זכאי לשבת בקומפלקס דירות ישן מאוד של בתי ורשה? כך הוא נקרא, זה בלב העיר, וזה גלש לפוגרום של ממש שכמעט גבה קורבנות בנפש. יש תמונות. המשטרה די מדירה את רגליה מהשכונה, והדיירים עכשיו חוששים לחייהם. והשפעת שלנו יצא לשטח ההפקר החרדי, שבו כיבוד החוק הוא בגדר שמועה רחוקה. אברך חרדי יחסית גור, עם כל הלבוש, עם הכל. תופס אותי ככה פה, בצבא. מטיח אותי על הרקיר. הבן שלי, תפסו אותו, אותו, בשתי הפעות ככה, כמו נאצי. ותוך כדי נכנסים עוד ועוד ועוד. עוד אברך ועוד אברך עם הלבוש, עם האיזם בדזוק, עם הפייס, עם הרקלח, עם הכל. כמו הלבוש האותנטי שלהם. החלטתי לצרוח, הצילו מחבלים בבית שלי, מחבלים, מחבלים, גורים בבית שלי. ככה צעק. זה קרה קשה להאמין בערב פסח האחרון, לא רחוק ממרכז העיר בירושלים. המותקפת מתגוררת כבר יותר מ-60 שנה בשכונת בתי ורשה בירושלים. תושבי השכונה לא ישבו בשקט, ופעולת הנקם יצאה לדרך כבר באותו הלילה. פעם הפגיעה הייתה בביתו של שמולי קירנשטיין, חסיד גור תושב השכונה, שעכשיו מפחד להיכנס לביתו דרך הכניסה הראשית, אחרי שנמלט מכאן בלילה. הנעל של הילד שלי פה. אני צריך לעשות נעליים חדשות, יצאתי, הילד יצא יחש. והחיד שנשאר פה, זה מה שאפשר לקחת. כל הרוס פה חבל על הזמן. רפא הפועל אמר שזה יותר גרוע מה שאצל הערבים. מספר חודשים שמדי לילה מתרחשות בסמטאותיה של שכונת מאה שערים הירושלמית, מהומות אלימות בין שני הזרמים החרדיים. זה רק סיגריה. סיגריה בוערת. של נטורי קרתא שגרים בשכונה עשרות שנים, ומעולם חסידי גור שהולכים ומשתלטים על בתיה. חסידי גר מביאים פה בחורי ישיבה מכל הארץ, והם נותנים מכות פה לכל התושבים פה ושוברים להם את כל הבתים ואחרי זה מתלוננים שעושו להם את הבתים. יש אי צדק, יש בית משפט, יש בית דין של צדק, העדה חרדית. זה נהיה הפקר, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. אני לא בטוחה כבר עם הבית שלי, לא הפורגים, לא אפ לדלת ולא שום דבר. את מאיזה צד, את מאיזה חסידות? אני שום דבר לא, אני רוצה שלום על ישראל, מה אני רוצה? הסכסוך האלים הזה החריב כמעט כל פינה בשכונה, אבל שורשיו כבר לפני 130 שנה. כשרב פולני עשיר החליט לתרום את כספו לבניית שכונה עבור אברכים עניים. השכונה הפכה לשכונת הכולל הראשונה מחוץ לחומות. שני תנאים היו לו לרב הנדיב. הבתים יוזכרו לעניים רק לחמש שנים, והסוחרים חייבים להיות ממוצא פולני. מאז דור אחר דור חיים בדירות האלה תושבים עניים חסידויות שונות, ובראשם אנשי נטורי קרתא. אנחנו מגיעים לשכונה רגע לפני יום העצמאות, ימי אבל מבחינת רבים מתושבי השכונה, אנשי נטורי קרתא שלא מכירים במדינת ישראל. אני נודיע כדעתם דעת תורה, שחז ושלום לא ישנות יום אי ביה, שום דבר מה שנוהגים בכל יום נזכרי התפילה והתחנונים. זה היום העצמאות הראשון שהיה. הציונים הרבה יותר גרועים מהנאצים. יואלי שקרויס הוא הקמבץ של נטורי קרתא, מי שבעבורו היה אחראי על מהומות החרדים בכביש 6 ומבצעים נוספים שלהם. כמו שאר התושבים, יואלי שמתגורר כבר שנים בדמי מפתח בדירות השכונה. אני אומר, הילדים שלי הם פה דור שמיני בארץ. מי הגיע לפני מי? אנחנו רוצים פשוט לחיות בשקט,
והם רוצים לקחת את זה, זה קופה של הרבה כסף. כשיואלי שומר הם, הוא מתכוון לחסידי גור, הזרם החרדי, העוצמתי והעשיר, שמיוצא גם בכנסת ישראל. בעקבות מצוקת הנדלן בעולם החרדי, גילו אנשי גור את בתי ורשה ונזכרו שגם שורשיהם בפוליס. יש בתי ורשה, רשום שמות של הנאמנים. הנאמנים שמכנים היום, שזה יצחק פיק, בוצ'ניק וסינקביץ'. אתם יכולים לראות את הנזח תאמו, לקרוא, מה כתוב פה? יש פה נזח תאמו. ב-2001 הם פנו לבית המשפט וביקשו לאשר להם מתוקף פולניותם נציגות בהנהלת הכולל. ההשתלטות הצליחה והיום שלושה מתוך ארבעת הנאמנים של הכולל הזה הם חסידי גור. המשמעות היא שמעכשיו הם בעלי הבית החדשים. רוצים לזרוק את כל התושבים מהדירות שלהם. יש פה שתי ברירות. או שכולם, כל התושבים פה שהם לא חסידי גור, יפנו את הדירות, או שנלחם עד הסוף. אין שתי אופציות פה. אכן, דיירי השכונה הוותיקים ובראשם אנשי נטורי קרתא החליטו להילחם. הקורבן הראשון היה חסיד גור, שמולי קירנשטיין, שהגיע כתושב חדש לשכונה. אני שכרתי דירה מאיזשהו בן אדם שהראה לי שהוא בעל הבית החוקי של המקום. עוד לפני שאני התחלתי באמצע השיפוצים, עוד לפני שהתחלתי להרוס את הדברים להיכנס, אז רואים פה שהם הוציאו אולי להתיר את דמי. מפלצת שמולי קירנשטיין, כתבו את המספר טלפון שלי ואת הכתובת הישנה שלי. הוא היה סטיקרים בכל השכונה, פדופיל, זה מה השם שלי. שמולי קירנשטיין, בריון כולל פולין, מעולם לא נגעתי בן אדם, מעולם לא אמרתי שלום לאנשים האלה ברחוב. סבת אחרי צהריים, לנחים, פתאום אני שומע מבחוץ קולות, שמולי קירנשטיין גנב, שמולי קירנשטיין רוצח, ותוך כדי מוצאים את הזבל מהצפרדע וזורקים את זה על הדרך של הבית. כל הרחוב התמלא זבל. חסידות גור, שבניגוד לנטורי קרתא אינה מהססת להשתמש במוסדות המדינה, פנתה לבית המשפט. 20 תיקים בבית משפט לפינוי. למי? לאנשים שבורים, ואנשים שקברו ילדים, ואנשים מעוטי יכולת. הלכנו לבית הדין. התגובה לזה שהלכנו לבית הדין הייתה טרור. פשוט באו והשחיתו את הכל. מה המשוואה? שאם יפנו, אם יתנקלו, יסתמו מנעולים, ישברו חלונות, יזיקו למישהו, תהיה תגובה. עד היום היה מצב לא עודתי. המצב היה שחסידי גור פחדו להתערב בשכונה, פחדו לגור בשכונה, והיום יש עוד מישהו שפחד. באותו הלילה המלחמה בין הצדדים החריפה ועברה לפסים אלימים. אף אחד משני הצדדים לא ציפה שהמצב יידרדר כל כך ויצא משליטה. מלחמת העולם השנייה, אני לא שמעתי עוד כזה סיפור. שיהודים עם זקן ופאות רוצה לשרוף חיים ילדים קטנים. באותו הלילה נחצה קו אדום. כששני הצדדים הבינו שהסכסוך רחוק מלהיפטר והמחיר שלו גבוה מדי, הם פנו לעזרה הכי פחות צפויה מבחינתם, התקשורת החילונית. מהרגע הראשון שקיבלתי את הטלפון מתוך בתי ורשה, הייתי בהלם. לא האמנתי שאני יכול להיכנס, ועוד בתור עיתונאי, ועכשיו גם עם מצלמות. הם רוצים שמישהו יבוא מבחוץ ויכפה כאן הסדר, או שיגן עליהם. הם מבקשים הגנה, ואת ההגנה הזו הם מבקשים היום רק דרכן. זאת אומרת, קלו כל הקיצים. אנחנו הולכים להיפגש עם אנשי גור. אתה מוכן לבוא אולי איתנו ולשבת איתם? להגיע לעמק השם? אני אגיע אליהם, והם, אז אני אהיה כטרף בידיים שלהם לרצוח אותי חי, כמו שרצו להרוג את אשתי ולילדים, לשרוף אותם חיים. ואני לא צריך לפחד. לגור בדירה, אין לי דירה אחרת, אבל ללכת לתוך לא הארי שלהם. הרב הירשמן מפחד לבוא איתנו, אבל אנחנו לא מוותרים על שליחות הפיוס ויוצאים להיפגש עם אנשי גור. לבסוף שני הצדדים מסכימים לשיחת טלפון. זאת הפעם הראשונה שהם ידברו ביניהם. הרבנים מוכנים עכשיו שהם יביאו נציג מטעמם
אני חושב שאסור לי מבחינה הלכתית. יש רבנים שיכולים לפסוק בזה, ואם מישהו לא מכבד פסק דין של רב, יש הליך, כמו באנשים נורמליים, יקבלו יותר מבית הדין וילכו לבית משפט. אבל בית המשפט זה לא אופציה לתושבי השכונה, אנשי נטורי קרתא, שלא מכירים בכלל בתוקף של מוסדות המדינה. זאת הבעיה בסכסוך הזה, שני פלגים בעולם החרדי שאוחזים בתפיסות עולם שונות לחלוטין. בחוץ כבר מתחיל להתקהל להמון, ואנחנו מתחילים להרגיש מאוימים בשכונה. יאללה, יאללה, לא עושים פרסקים! לא עושים פרסקים! תציב לחוצים מפריס לי, אלמן אני חושב, תשאיר את השיר, תשאיר את השיר, תשאיר את השיר, אלמן אני לא יודע, אבל תציב, אני חושב, תשאיר את השיר. למחרת אסף שמולי קירנשטיין חסיד גור את מעט החפצים שנשארו בבית שלו ועזב את שכונת בתי ורשה. אחרי שלושה חודשים של פוגרומים, אשתו כבר לא הייתה מוכנה לחיות שם יותר. מבחינתי, אני לא יכולה להתקרב למקום שם, כאילו. שם, מאה שערים אצלי זה כבר עזה. ככה אני מגדירה את זה. שלוש חודשים הוא פחד, הוא לא מתקרב לדלת. מהדלת, מפחד דלת, הוא למד... בין המילים הראשונות שהוא למד לדבר זה מפחד. מה, הם ניצחו? אתם תעזבו את השכונה? אני יודעת, אותי זה כבר, איך אומרים? זהו, אני לא חוזרת, לא חוזרת, במאה אחוז. אז הם הצליחו. איך אומרים? מה יהיה פה בסוף? לפני שמישהו לא ירצח, ולא משנה מאיזה צעד, זה ימשיך ככה. כן, מתבקש פה לשאול, איפה מדינת ישראל, איפה הרשויות, איפה המדינה? מה שוורץ? זה בדיוק מה שאנחנו שאלנו. מאומות כאלו אלימות במרכז ירושלים, ואף אחד לא עושה כלום. נכון. אנשי נטורי קרתא הגישו לפחות 6 תלונות, אבל התיקים מסתבר נסגרו תוך ימים. זאת, לטענתם, לעומת תלונות של חסידי גור, שהובילו למעצרים. נטורי קרתא טוענים שהמשטרה מפקירה אותם, כי הם לא מכירים במדינה. יש פה איזשהו היגיון פנימי בכל זאת, אבל כן גם קורים דברים. נכון, מסתבר שאתמול, בעקבות התחקיר שערכנו, הורידה המשטרה ממטוס אדם שהגיע מארצות הברית, את אברהם רוסט, שחשוד בהובלת המאבק של נטורי הקרתא בשכונה. הוא נעצר, והיום הוא הוארך מעצרו. וזה באמת מפסיק את המהומות? אז בעקבות ההסלמה החליטו הצדדים על סוג של הודנה, הפסקת אש עד לבוררות. מפקד המרחב בירושלים, תת ניצב ברונו שטיין, היה אמור לתווך בפגישה בין שני הצדדים, אבל פגישה בוטלה ברגע האחרון, כי הצדדים סרבו להופיע. כרגע יש שקט מתוח בשכונה, לכולם ברור אבל שזה רק עניין של זמן עד שהשקט הזה יופר. כן, אנחנו מוטרדים ממצוקת נדלן, ככה זה נראה. תודה, פז. כן, רוצים להוסיף את תגובת המשטרה, תגובה יותר מפורטת בתגובה לזה שהם אינם. הסכסוך פרץ, הם אומרים, בעקבות פלישה בלתי חוקית של אחד הצדדים לדירה שאינה שייכת לו, נגד הפולש נפתחו הליכים כדי להוציאו מהדירה, והמשטרה ממתינה להחלטת השופט בעניין. בעקבות הסכסוך הוגשו תלונות הדדיות בגין תקיפות, גרימות נזק לרכוש והצתה, כל התלונות נחקרות עד תום, בחלק מהמקרים הומלץ על העמדה לדין. והם מוסיפים שכוחות המשטרה שמסיירים בשכונה עצרו מפירי סדר שנחקרו והורחקו בצו בית משפט לתקופות שונות. יצוין כי גם הכוחות הותקפו מספר פעמים על ידי הפעילים ומספר שוטרים אף נפצעו ונלקחו לטיפול, בהם מפקד התחנה שספג אבן בראשו ואושפז. אז יש משטרה.